מזייף עד שזה יצליח? נכון, לפעמים כולנו מזייפים, אבל מאיזו סיבה? זה משנה הכל. מי שמתמודד עם ADHD מזייף לפעמים כדי לתפקד יותר טוב. הוא מנסה להסתיר הצפה, עייפות, מוסכות, לא כדי להונות או לרמות, אלא כדי לשרוד את היום-יום, להשתלב, לא להתפרק מול כולם. אבל אצל אנשים עם נטייה נרסיסיסטית, הזיוף נועד להסתיר חולשה ולשדר תדמית מושלמת, לא כדי להתמודד או לתפקד יותר טוב, אלא כדי להיראות בלתי פגיע. זיוף שמגן על האגו, לא על קושי. אותו מראה חיצוני, עומק שונה לגמרי, וההבנה הזאת יכולה לשנות חיים.